עכשיו אני מחבר אותם, נכין אותם, חושב עליהם. מודה אני לפניך, מלך, חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה, רבה אמונתך. אוי, עוד. אבל, היי, שלום לכם ילדים. ברוך השם, אמא שלי חנה, זוכרים איך שהיא בכתה? בסוף היא ילדה. היא ילדה אותי, היא קראה לי שמואל, שמואל. אבל היא קיימה את מה שהיא אמרה. היא אמרה, ובגיל שנתיים, היא הניחה אותי בבית המקדש. זה היה הגן שלי. תארו לכם שאומרים, שלומי, באיזה גן הוא היה? בגן של נאווה? לא, לא, לא. הוא היה בגן של בית המקדש. מה זה בגן של בית המקדש? שם היה אלי הכהן. אמא שלי לקחה אותי, הייתי תינוק. היא שמה אותי, נתנה לי מעיל, ומאז אני חי שם. אני מסתכל מה קורה בבית המקדש, אני אגיד לכם, גרוע שבגרוע. אפילו בבית המקדש, הבנים של אלי, הבנים של אלי, הם לא מתנהגים יפה. שוברים, נותנים מכות, לוקחים קורבן, לוקחים בשר, בלי לצלות אותו, בלי להקריב אותו, שקוראים להם חופני או בנחס. אני כל כך לא מרוצה מהמצב. אני לא יודע למה השם שלח אותי לבית המקדש. אני אחזור לישון קצת. נראה מה ילד יום. אמא, אני לא שוכח אותך. שלחת אותי לחצר הזאת. חצר בית המקדש. אמרתי בית המקדש? סליחה, זה לא בדיוק בית מקדש. זה משכן שילה. אבנים, קירות, אבל למעלה, יריעות. משכן שילה. 369 שנים עמד. איי. איי. איי, לילה טוב. שמע ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמואל, שמואל! שמואל! מה? מה זה היה? אלי? אלי? מה? מה תבקש, בני? היה כאן קול. קראו לי, אתה קראת לי, נכון? לא, לא. אתה קראת לי? לא, לא קראתי לך. ודאי חלמת חלום נורא. שוב שכב, בני. שוב שכב. זה פחד קצת, לא יודע מה קורה פה. שוב שכב. כן? טוב, סליחה. אכילה. ושכבת בערבה שנתך. חזק וברוך. סליחה, מחילה וסליחה, אדון אין דבר. כהן גדול, הפרעתי לך. מחילה. אוי, אבל קרה לי משהו, הסתכלתי משהו. שמואל, שמואל! שמואל, שמואל! אלי, קראת לי, באמת, תפסיק. אתה אמרת שמואל, מי אמר שמואל? מי אמר שמואל? הנני כי קראת לי, אבי! חלום, חלום רע ודאי אתה חולם. שוב שכב, אברך אותך, יברכך אדוני וישמרך, האר אדוני פניו אליך ויחונקה. אם תשכב, לא תפחד. שכבת וערבה שנתך, שוב שכב. לא נראה לי, מישהו קורא לי. קצת זקן, אולי הוא לא מבין. מה? שום דבר. שמואל! שמואל! מי? מי? אלי, אני מפחד! אני שומע כל פעם שמואל, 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 אתה מדבר או מישהו? יכול להיות. יכול להיות, בני, שהאלוהים קורא לך. מה? לי? מה? בפעם הבאה. בפעם הבאה שתשכב לישון. ותשמע את הקול קורא לך. מה אני עושה? אמור כך, אמור, דבר, כי שומע עבדך. הוא אשר תאמר. אמר, דבר השם כי שומע עבדך. דבר השם כי שומע עבדך, כך תאמר.
כלומר, אני אפנה אליו. תפנה אליו. הוא קורא אליך, תפנה אליו, בני. זו פעם ראשונה בחיים שאלוהים מתגלה אליי. הוא ממנה אותי כנראה להיות נביא גדול של עם ישראל. לא יודע, אני... שוב שכב, בני. בסדר, בסדר. שמואל. שמואל. דבר, כי שומע עבדך. אני לא אגיד דבר השם, אולי זה לא השם, אבל... דבר. אני לא אגיד לו דבר השם, אולי זה לא השם. מה קרה? מה אתה אומר, השם? אתה עומד לעשות דבר מסוכן? מה? מה יקרה? תהיה מלחמה? מה יקרה בה? ימותו שני הבנים של אלי? שלא? חופני ופנחס ימותו? ומה יקרה? המשכן יחרב? ומה יקרה הלאה? מה? אני? אני אהיה נביא? אני יודע, השם, אני יודע, עכשיו אני מתחיל להבין. אתה רוצה להגיד שכל הצרות של עם ישראל בשנים האחרונות, בגלל שלא היה להם מלך, שופט, מנהיג, אתה רוצה שאני אנהיג אותם? אני מוכן, מוכן לקבל עליי את השליחות. אני מוכן. אתה אומר שהחלק הראשון יהיה רע, תהיה מלחמה וימותו חופני ופנחס, אבל אחר כך בעזרתך יהיה יותר טוב? בסדר. אני מוכן ללכת לשליחות.